פתאום ראו שיש שמיים בעולם. רב לסרי אומר, שם ישמור אתכם. שם ישמור אתכם. אמרתי להם, אין מה לפחד בבני ברק. כן, לא יהיה בחיים רעידת אדמה, כי אין בו אדמה, הכל בניינים, אין בו אדמה, אין מקום לראות, כן, הכל בניינים, שאתה בא שמולד. כן, בקיצור, רבותיי, אני יודע, הוא אומר שבבני ברק בחיים לא יפולטי, למה? כי אין שם שום שטח פתוח. אין דבר כזה, כן, בדרך כלל תהיה לפני שטח פתוח, אין שטח פתוח, לא ייפול, הכל בסדר. בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב, אז מגיעים לבני ברק, לצפון, אתה מגיע לצפון, בוא נגיד למקווה הארי, אתה מרגיש? שאתה לא, מה, אתה לא מרגיש בבית. כן, בפרט אם אתה נכנס, באת לציבר בצפת. באת לאזור בצפת, ואתה יודע, הלכת בין הזמן עם ציבר בצפת, למרות שזה לא מובלץ, כי אתם יודעים, כולם, כל בני ברק נמצאים בצפת בזמן הזה, שצריכים ליצור זמנים אחרים לנסוע. אבל, כן, נוסע, אתה מרגיש לך, אתה לא מרגיש בבית, נחמד. אחלה, צפת זה אחלה, כן. אבל אתה מרגיש עדיין, כן, אתה בא לירושלים. בני ברק היא בירושלים זה שתי עולמות, כן, אתם יודעים, הליטאים של ירושלים זה ספרדים של בני ברק, כן? ליטאים בירושלים ככה, זה חבים כאלה וכו'. זה אחרת לגמרי, אתה מגיע לירושלים, שמע, זה שני סגנונות שונים, אנשים אחרת לגמרי, וכנ"ל גם ירושלים שמגיע לבני ברק, זה בכלל, כן, הוא מגיע לבני ברק, הוא לא מבין מה קורה, לא מבין מה קורה, זה שתי עולמות שונים, שאתה בא שוב אליי, שתי עולמות שונים. אבל כשאתה מגיע לרב שמעון, כל מי שמגיע לרב שמעון, פתאום יש איזו אתנחתא כזאת. בגלל שאין, ישר נקפוץ על חסד אורחים, נשתה משהו, כן, נאכל משהו, יש הרגשה, חזרנו הביתה. כל מי שמגיע לרב שמעון, לא רק בל"ג בעומר, כל השנה כולה, הוא מרגיש, וואי, אני נמצא בבית. שמעון ברוך חי, כאילו אני נמצא עכשיו בבית, חבל על הזמן, זה פילי פלאים. מה יש אצל רב שמעון ברוך חי, שהוא מצליח לרב, אז הוא הלך בזה.